טוב, אז היום זה היה יום יותר מאתגר מהרגיל בשבילי. למרות שבבוקר אני עוד חשבתי שכן, אני אנסה להצליח, להשיג הישגים, למגנט אליי דברים. קרה כל מה שקרה עם הפיגוע אתמול בחדרה, ואני החלטתי בסוף לקחת את היום להירגע, ובעיקר לסלוח לעצמי. אז עכשיו הכתיבה של הערב, על מה אני גאה שבכל זאת הצלחתי היום. אז אני בעיקר גאה שנחתי, כן? גם על זה מותר להיות גאים. אני אמשיך אחר כך עם זה. ולמחר אני רוצה שיהיה רגוע. אפשר לבקש את זה? שיהיה לנו כיפור רגוע. איכשהו.